השלב הבא, עוד מישהו מהאנסטופבולס. איזה הפתעה, פשוט, פשוט מפתיע. צד אחד, איפה שהוא יבחר, מה לעשות, מקרים אותו ראשון, אז הוא בוחר את הצד. בי בוי פוטר. פוטר, אתה ניצחת של שעברה? כן? בונה, זה המנצח של שנה שעברה, תעשו לו רעש, חבר'ה. הוא כבר ייצג את ישראל בגרמניה, בכבוד. הוא רוצה לעשות את זה שוב. אתם רוצים לתת לו לעשות את זה שוב? אוקיי, אני יודע שיש מישהו שלא רוצה לתת לו לעשות את זה שוב. וזה מהעיר שלכם. וקוראים לו בי-בוי סלי! ממודיעין! מאבטח, תן להם, כאילו... זה החברים שלו, מותר להם. אפשר, בקטנה. אוקיי, בי-בוי סלי ממודיעין! די-ג'יי וואן איטיינס! לטס גו! אוקיי! ברציפות, כל הכבוד. אוקיי, מוכנים לצעוק איתי באנגלית? רגע. מוכנים? אתם מוכנים? יש. 3! בי-בוי פוטר! תעשו כפיים לסלי מהעיר שלכם. תנו לו עידוד. בי-בוי חדש בסצנה. זה לא הולך ברגל שהוא עלה לטופ 16 היום. זה מאוד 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 קשה, אתם רואים את הרמה בעצמכם.